דבר החזון של וויקס היא לאפשר לכל בן אדם לעלות תוכן בקלות לאינטרנט ולעשות מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה מאוד השתנה בעשר שנים שהחברה קיימת, זה התחיל מפשוט לבנות אתרים, לנהל היום עסק ולנהל חיים ולנהל זהויות, וזה הולך ומתרחב ככל שהעולם הזה הולך ומתפתח. ואני שמח להגיד שזה הולך ומתפתח, כי זה נותן לנו אתגרים חדשים, וזה גם מה שגורם לי לפחות באופן אישי לחשוב שה100 מיליון משתמשים רשומים שיש היום לוויקס, פוטנציאלית תוך 5-10 שנים, בעשור הקרוב, יכולים להפוך להיות מיליארד. זה לא אמירה פשוטה וזה לא אמירה קלה, וזה שאיפה קשה, אני יודע, וזה מתחבר גם לשיחה של צמיחה. אז בכמה מילים באמת על וויקס, אני חושב שזה גם משקף באמת את העולם הזה של חברה שהיא חברת צמיחה. יש לנו למעלה מ-100 מיליון משתמשים רשומים, קצב הגדילה שלהם עדיין מאוד גבוה, זה קצת לא מעודכן, זה יותר קרוב ל-2 מיליון משתמשים רשומים שמצטרפים כל חודש. אנחנו, גדילה האורגנית שלנו מאוד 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 חזקה, מאוד חזקים במובייל, וכמובן שאנחנו גם חברה גלובלית, אנחנו מוכרים בכל העולם. ארצות הברית היא קצת פחות מ-50% מההכנסות שלנו, כל השאר מגיע מכל רחבי הגלובוס. והחברה היא חברת טכנולוגיה. רוב העובדים הם ב-R&D ותומכי R&D, מספר מרכזים ברחבי העולם, ואנחנו לא מבוססים על אנשי מכירות, אנחנו באמת מבוססים על צמיחה אורגנית דרך האינטרנט, שיווק אונליין.